היי, שלום לכולם. למי שלא מכיר, אני חגי ריינר, בן 41, אבא ל4 ילדים צרכים מיוחדים, נשוי לשירה. אני ושירה ביחד מנהלים עסק שנקרא הורות לילדים מאושרים על הרצף. דרכו אנחנו מנגישים מידע שאנחנו צברנו כהורים לילדים עם צרכים מיוחדים, מידע שלמדנו כאנשי מקצוע, אני כמורה, כמטפל, שירה כאחות ומדריכת הורים. והיום אנחנו נדבר קצת על השבוע הראשון לשנת הלימודים 2024. התחלנו בספטמבר, עדיין בתקופה כאן בארץ של מלחמה ותחושות מאוד קשות, אירועים מאוד קשים שקרו רגע לפני תחילת הלימודים, ואני השנה גם חזרתי ללמד, התחלתי לעבוד בבית ספר של חינוך מיוחד לילדים על הרצף בתפקוד גבוה, מורה עמית לכיתת י' כמורה מקצועי לאנגלית, מלמד גם בכיתות אחרות, מלמד גם מקצועות אחרים. קרו השבוע המון דברים מעניינים, המון דברים צפויים אך מאתגרים, המון דברים לא צפויים וחדשים, דברים שיכולתי אולי לנחש שהם מגיעים, ומצאנו המון פתרונות. אני ביקשתי משירה המון עזרה, יש לי המון מזל ששירה באמת אשת מקצוע מאוד חכמה, מאוד מקצועית, והיא עזרה לי במהלך השבוע לפענח אירועים שקרו לי בעבודה, וכמובן עם הילדים בבית. אנחנו הורים ל4 ילדים על הרצף, יש להם גם מחלות רקע כמו אפילפסיה, דלקת אוזנופילית של הוושט, EOE, שזה אומר שנתקע להם לפעמים אוכל בגרון, בגלל שנוצרת בצקת, מצב לא פשוט בכלל. בין היתר, הבן שלי הקטן, דוב, הוא בן 3 ו10 חודשים, והוא נכנס השנה פעם ראשונה למסגרת, הוא נכנס לגן תקשורת, וזה בגלל שהמצב הבריאותי שלו לא היה יציב מספיק עד עכשיו. הצלחנו סוף סוף לאזן את האפילפסיה וגם את ה-EOE שלו, וזה בעצם מאפשר לו להגיע מערכת החינוך. עד כה מערכת החינוך לא הייתה מסוגלת להכיל אותו, וקיבלנו חלופת בגלל המצב הבריאותי, ובעצם קיבלנו מטפלת שהגיעה אלינו מהבוקר עד אחר הצהריים, מטפלת מדהימה, הכרנו גם לפני, ובעצם הכנסנו אותה כסומכת בית. ומתוך כל המקום הזה של ללמוד מה זה להיות הורה לילדים על הרצף, ואחרי כל התקופה הזאת שהתמקדתי בעסק הזה בהורות לילדים מאושרים על הרצף, לייצר תכנים וללמוד עוד מטפל, לקחתי כל מיני קורסים, למשל טיפול בשיטת סנוזלנד, וכמובן שאני לומד המון מקריאה ודרך הידע המקצועי של שירה. הגעתי לבית ספר לחינוך מיוחד, לצערי זה בית ספר שצומח, שהוא נפתח השנה, לצערי כי זה אומר שרוב הצוות שם הוא גם חדש, יש הרבה מהצוות שמגיעים ללא כל ידע בעולם האוטיזם, בעולם צרכים מיוחדים בכלל, אפילו לא טיפול, כל מיני מקצועות שהם לא בהכרח נותנים איזשהו מענה. משם זה טוב להגיע לחינוך מיוחד, אבל בכל זאת אנשים מדהימים בצוות שלי, צוות באמת כולם מדהימים, לב גדול, יכולת להכיל את התלמידים, ובכל זאת ראיתי למשל שהמורה המקצועית הנוספת שנמצאת בצוות, שגם היא הגיעה מהחינוך הרגיל כמוני, גם היא מורה לאנגלית ובעצם מלמדת את רוב הכיתות אנגלית, גם היא ככה מרגישה קושי מאוד גדול עם השינוי הזה, כך גם מורים נוספים אצלי בצוות, וביקשתי משירה שתבוא ותיתן לנו הדרכה לצוות. שירה התנדבה, הגיעה אלינו לצוות, נתנה הדרכה, חצי שיעור מתוך סדרה של שיעורים שהיא נותנת בדרך כלל להורים, וזה היה מדהים. פתאום אני לא היחיד בצוות שיודע חלק ממה שאני יודע לפחות, עם קצת יותר השכלה והבנה מה זה אוטיזם מבחינה ביולוגית, מה זה הפרעות קשב, מה קורה כשלילד יש גם אוטיזם וגם הפרעת קשב, וזה פשוט נתן לנו איזושהי נקודת מבט חדשה, גם לי למרות שאני מכיר את התוכן הזה, זה תמיד טוב ללמוד אותו שוב, במיוחד עכשיו שאני בעצם נמצא בסיטואציה חדשה, אז זה תמיד טוב ללמוד את זה שוב, ועבור המורים האחרים אצלי בצוות, ועוזרי ההוראה כמעט כולם, זה היה עבורם מידע ממש חדש, וזה קצת מפחיד שאני נמצא כהורה לילדים עם אוטיזם בבית ספר שאמור להיות מותאם עבור אולי חלק מהילדים שלי לפי הרמה שלהם, זה בית ספר שיכול להיות מתאים להם. בעצם אנחנו לומדים ביחד עם התלמידים
מה זה להיות מורים לילדים כאלה, איך להקים בית ספר כזה, איך לתפעל בית ספר כזה, בתור מורה עם ניסיון ובתור הורה ואיש מקצוע עם ידע באוטיזם, מביא ידע שלא קשור לתפקיד שלי, לחברי הצוות שלי. באמת, סדנה ששירה עשתה הייתה מדהימה. סך הכל, בינתיים, השנה התחילה אצלנו בבית מהמם, גם אצלי מול התלמידים שלי היו כמה אירועים, אבל סך הכל בכללי טוב, הייתה מרגישה ככה יחסית מאוזנת ושמחה. יש איזה תלמיד שכן קרה לו אירוע כזה שהוא החליט שהוא לא מגיע לכיתה שלו, עבר לכיתה נמוכה יותר, לפחות באופן זמני, אבל אני מקווה שאני אצליח לעזור לו, כשאני אפגוש אותו, לעזור לו כן לחזור, כן להיות חלק מהכיתה, כי אני חושב שזה אפשרי, לבנות שוב את האמון, וחלק מהדברים באמת שאנחנו מדברים עליהם זה העניין הזה של בניית אמון, ואני אדבר על עוד דברים, היו המון דברים, פשוט הזמן קצר והמלאכה מרובה, אקדים גם את השעה כדי שיהיה לי יותר זמן של הפינה הזאת, וזאת הולכת להיות פינה קבועה. אז אם אתם לראשונה ככה מכירים אותי וזה נושא שמעניין אתכם לעקוב אחריו, אני ככה אשתדל לתת טיפים לגבי מה זה להיות הורה לילד על הרצף, מה זה להיות מורה לילד על הרצף, מי הוא ההורה המטפל. אתם מוזמנים לעקוב, אני הולך להעלות גם את הסרטון הזה לפלטפורמות נוספות כמו יוטיוב כפודקאסט לספוטיפיי. אני אשים קישורים ברגע שהדברים האלה יעלו לשם, כדי שתוכלו לעקוב שם אם אתם מעדיפים דרך היוטיוב, או שם אם אתם מעדיפים רק להאזין לתוכן שאני אייצר. זה המפגש הראשון של סדרה, שבה אני בעצם אשתף מה עובר עליי כהורה, כמורה, כמטפל לילדים על הרצף האוטיסטי. אני מקווה שזה היה מעניין, תעשו לי לייק, תשתפו ותעקבו, ונתראה שבוע הבא.